צהריים טובים, אנחנו מתחילים את השיעור. היום יש לנו הכבוד לארח בקורס ספרות ורפואה את פרופסור אבנר הולצמן, שהוא מבחירי חוקרי הספרות בארץ, חבר המועצה המדעית. פרופסור אבנר הולצמן, בבקשה. והגיע אלינו לברך אותנו מהנדסת מחשבים, משוררת, סופרת, מתרגמת. הגיע במיוחד מחיפה לברך אתכם במשך 5 דקות. נארח את חגית בת אליעזר, בבקשה. שלום, צהריים טובים. אני אקרא שיר אחד שהוא קשור ישירות לקורס הזה. ב-4 ביוני השנה עולם הספרות ציין 100 שנה למותו של פרנץ קפקא. כתבי עת יצאו בגיליונות שהוקדשו לנושא. הסופר עמוס עוז נהג להופיע כאן בקורס. והוא מדי שנה ידע לספר, לתת הרצאה מרתקת על הסיפור רופא כפרי, סיפור מאוד ידוע של פרנץ קפקא, רופא כפרי. ההקלטה של ההרצאה שלו מ-2017, שכנראה האחרונה לפני מותו ב-28 בדצמבר 2018, זמינה ביוטיוב, וצפיתי בה רבות וקיבלתי השראה לכתיבת שיר. עכשיו, אני מקווה שאתם יודעים שרחוב קלאוזנר, שהוא מקיף את האוניברסיטה, נקרא על שמו של יוסף קלאוזנר, שהיה דודו של אביו של עמוס עוז, שהוא בעצמו נולד בשם משפחה קלאוזנר. השיר נקרא שיעור לחיים. מי שמע את צלצול הפעמון? תלמידי הרפואה נכנסים לכיתה. מורה לספרות מזה שנים בשיעור של שילוב בין שני התחומים. 100 שנה לאחר יכתבו, רופא כפרי מצליב בסוסיו, מכה על חטא, קצרה ידו, אכול אשמה, קפקאי במיטבו. תלמידים חכמים, רופאים לעתיד. הקשיבו היטב למורה הקשיש, במופעו האחרון בפקולטה לרפואה. המחלה מתנחלת, זה סוף הסיפור. תודה רבה. תודה רבה לחגית בת אליעזר. ועכשיו פרופסור אבנר הולצמן. כן, זה גיבור ההרצאה הזאת, יהודה לייב גורדון. אני מוכרח להגיד שלקחתי על עצמי משימה די מאתגרת, להפליג איתכם יותר מ-150 שנה אחורה, לתקופה שלרובנו היא לא מוכרת, דמות שגם היא, ספק אם מישהו מכם נתקל בה אי פעם, אבל זהו הסופר העברי החשוב ביותר שפעל במאה ה-19. ויש מה לחזור אליו, ובהקשר שלנו יש גם עניין מיוחד להראות כיצד הוא טיפל, כיצד הוא עיצב את עולם הרפואה ביצירותיו. התקופה שעליה אנחנו מדברים קרויה בהיסטוריה תקופת ההשכלה, אאפיין אותה בשני משפטים. תנועת ההשכלה, בתקופת ההשכלה, היא התנועה החברתית, הרוחנית, הספרותית, העברית, שהתפתחה ופעלה תחילה במרכז אירופה ואחר כך במזרח אירופה, מן הרבע האחרון של המאה ה-18 ועד שנות ה-80 של המאה ה-19, כמאה שנים שבהן היא הטיפה ליציאה מן הגטו היהודי, כלומר ממרחב הקיום היהודי הטיפוסי, מודרניזציה של החיים היהודיים, פרודוקטיביזציה, כלומר מעבר של היהודים למלאכות יצרניות,
היא הטיפה ללימוד לשונות זרות ולשון עברית צחה, לפיתוח שירה וסיפורת עברית חדשה ולהשתלבות בתרבות אירופה. אולי המילה השתלבות היא מילת המפתח כאן. וההקשר הגיאוגרפי, המקום שבו כל זה מתרחש, הוא מזרח אירופה, במיוחד בתחומי האימפריה הרוסית, וצריך לומר שבתקופה ההיא, בתחומי האימפריה הרוסית, חיו יותר מ-80% מכלל היהודים בעולם. אנחנו מדברים על כ-7 מיליון יהודים, פחות או יותר באמצע שלהי המאה ה-19, למעלה מ-5 מיליון מתוכם התגוררו בתחומי רוסיה, ועוד קרוב למיליון באימפריה האוסטרו-הונגרית, וכל האחרים מפוזרים בכל העולם, כולל ארצות האסלאם, כולל ארצות ההגירה הגדולות, שעדיין די ריקות הם יהודים. כלומר, כשסופר עברי פונה, כמו נגיד יהודה לייב גורדון, שכותב שיר מפורסם בשם הקיצה עמי, הוא רואה לפניו את יהודי רוסיה, שמבחינתו זה בעצם יהדות העולם. אומר שני משפטים על יהודה לייב גורדון, שחי בין 1830 ל-1892, הוא טבח אותם ניכר בעיקר בשירה העברית, אבל כאן אנחנו מתרכזים בעיקר בפרוזה שלו. מלבד כל הישגיו וסגולותיו, הוא גם חלוץ הכתיבה של הסיפור העברי הקצר. הנה עוד צילום שלו, זה אותו בן אדם, אבל הצילומים שונים לגמרי, והוא מהראשונים שהעמידו תיאורים נרחבים של חיי החברה היהודית במזרח אירופה, על פלגיה, על מעמדותיה השונים, וכל אחד מסיפוריו הוא גם מעצב באופן פרטני את סביבת החיים היהודית, וגם מחדיר לתוכם מסר אידיאולוגי ברוח תנועת ההשכלה. בהתחלה הוא נוטה יותר אל הקוטב הסאטירי, כלומר ספרות ביקורתית, לעגנית, מרירה, תוקפנית, אבל עם השנים הוא מתרכך, ובמקום הסאטירה בא ההומור. והמחשה חריפה של התהליך הזה שעובר על ילג אפשר למצוא בסיפורים שאני מיד אכנס אליהם. אני רוצה לדבר על שני סיפורים, סיפור אחד מוקדם, בשם אחרית שמחה תוגה, וסיפור אחד מאוחר בשם מעלות ומורדות, שנכתבו בהפרש של כ-30 שנה, ובין לבין אדבר גם על יצירה שירית אחת, פואמה בשם שני יוסף בן שמעון, והמשותף לשלוש היצירות האלה, שבמרכז שלושתן עומדת דמות של רופא. כשאנחנו בודקים כיצד ילג מסתכל על דמות הרופא משנות ה-60 או 50 עד שנות ה-80 של המאה ה-19, אנחנו רואים פער דרמטי בתפיסת דמות הרופא, פער שגם מעביר את הראייה של ילג ממבט סאטירי למבט יותר ריאליסטי מורכב. ועוד הערת מבוא לפני שאכנס לסיפורים עצמם, על מקומה של הרפואה בספרות ההשכלה, כיצד הם תופסים את המקצוע הרפואי. האם הם מעריצים אותו, האם הם מעלים אותו על נס, או שהם מבקרים אותו? התשובה היא חד משמעית. ספרות ההשכלה תפסה את הרפואה כאחד מן היסודות או האידיאלים הנאצלים ביותר. למעשה היא השתמשה ברפואה וכתבה על הרפואה כמין מטאפורה לייעוד הכללי שלה, לתקן את חיי העם היהודי. לכן יש בה כמה וכמה דמויות של רופאים או אנשים שמבקשים לעשות רופאים, לא רק כדי לטפל בחוליי הגוף, אלא כדי לטפל בחולייה של החברה ושל התרבות הלאומית. כלומר, זה גם ממשי וגם מטאפורי. ספרות ההשכלה באמצעות דמויות הרופאים שלה תוקפת למשל את הרפואה הקדם מודרנית, את הרפואה העממית שרווחת בקרב המוני היהודים, בעיקר בהשפעת תנועת החסידות, עם כל מיני קמאות ולחשים ואמונה מיסטית בכוחות הרפואה של הצדיק. והיא יותר ויותר מעלה על נס את עקרונות הרפואה שמבוססת על
החקירה המדעית. אפשר להגיד שיש איזו מטאפורה כירורגית שעוברת כחוט השני בספרות ההשכלה. צריך לרפא את העם מתחלואיו, כשם שעוקרים גידול ממאיר מן הגוף, אבל זה לא כל כך פשוט, כי ספרות ההשכלה גם מודעת למגבלותיה. מי היו המשכילים בעצם? הם היו קבוצה די קטנה של אנשים. אם דיברתי על 5-6 מיליוני יהודים ברוסיה, כמה אנשים היו בתנועת ההשכלה? קשה לקבוע מספר מוחלט, המדובר באלפים. הייתי אומר, אולי פרומיל מקרב החברה היהודית ברוסיה היו משויכים לתנועת ההשכלה, אבל ההשפעה שלהם הייתה עצומה, גם בגלל שהם היו מפוזרים. לא היה כמעט יישוב, עיר, עיירה, שלא היה בה איזה משכיל. לפעמים כוחו של המשכיל הבודד גבר על כוחם של קבוצות חברתיות שלמות. אבל, כמו שאמרתי, זה לא כל כך פשוט, משום שעם הזמן, תנועת ההשכלה גם מכירה במגבלותיה, ובמסגרת הזאת עולה ומתבססת דמותו של הרופא שאינו יכול לרפא. רופא שלפעמים זקוק בעצמו לרפואה, ואת זה אנחנו נראה עוד מעט. אז בלי הקדמות נוספות, אני רוצה לעבור לסיפור הראשון שבחרתי לדבר עליו, וזאת ההוצאה הראשונה שלו, הופיע כספר נפרד, תחת הכותרת עולם כמנהגו, וזה החלק השני של הספר, שנקרא אחרית שמחה תוגה. זה שבר פסוק מספר משלי, אתם רואים את המקום ואת השנה, הספר פורסם בעיר וילנה שבליטא, בדפוס מפורסם, דפוס האלמנה והאחים רום, בשנת תף רש למד ג', מי שיכול להפוך פה את האותיות האלה למספרים, מה זה תף רש למד ג' בלשון בני אדם? טוב, אם היינו בשיעור בחוג לספרות, הייתי עושה תרגיל שלם, איך הופכים שנה עברית לשנה לועזית, אבל מדובר בשנת 1873, אז הופיע הסיפור הזה בפעם הראשונה. אם כי יש לנו עדויות על כך שהוא נכתב כמה וכמה שנים לפני כן, אולי אפילו 10 שנים לפני כן, כלומר הוא משקף מציאות של שנות ה-60 של המאה ה-19, ואנחנו גם יודעים שהוא מבוסס על חוויות אמיתיות של גורדון בערך מ-1850, כשהוא היה בן 20. זה סיפור פנורמי, עשיר, עמוס, שמאכלס עשרות דמויות, הוא מתחולל בכמה וכמה זירות במקביל, הוא שוזר יחד כמה חוטי עלילה, זה בעצם אולי יותר קרוב לרומן מאשר סיפור, אבל מתוך הסבך המפותל הזה עולה תבנית עלילה, דגם עלילה בהיר ומוכר. זוהי בעצם עלילת העל המרכזית, הנרטיב העל המרכזי של ספרות ההשכלה, שמבוסס בדרך כלל על פרשה של מאבק, על שני כתבים שמתנצחים זה בזה, קוטב הטובים וקוטב הרעים. הטובים, בני האור, הם המשכילים. אגב, איך אומרים תנועת ההשכלה בלשונות אחרות? באנגלית, איך קוראים לתנועת ההשכלה? Enlightenment, כלומר, הארה, עליית אור. איך קוראים לתנועת ההשכלה בגרמנית? Aufklärung, אותו דבר, התבהרות. והיום אפילו בעברית החוקרים נוטים פחות ופחות לדבר על תנועת ההשכלה, מדברים על תנועת הנאורות, שגם בה יש המילה אור. אם כן, בני אור המשכילים עומדים נגד בני חושך שהם האדוקים, הם החרדים, הם החסידים ששרויים באופל, ששרויים בעולם החשוך של הדת. ומה קורה בסיפור הזה? יש בו קבוצת משכילים קטנה אבל נחושה מעיר ששמה הבדוי הוא קרימבילישק, שיוצאת למאבק נגד החצר החסידית ששלטת בעיר ובסביבותיה. צריך לדעת שתנועת החסידות שפרסה את ממשלתה על פני רוב תחומי החיים והקיום במזרח אירופה, הייתה מחולקת לטריטוריות.
לאזורי שליטה, שכל אחד מהם הונהג בידי משפחה חסידית אחת או רבי חסידי אחד שהיה שולט לגמרי בחייהם של חסידה, ויש שרידים לזה, אני חושב, עד היום. יש די. היום חלק מחצרות החסידים האלה שולטות אפילו בפוליטיקה הישראלית, והכל זה שריד מן מיחסי הכוח של מזרח אירופה של המאה ה-19. אם כן, יש שם חצר חסידית שבראשה עומד רבי, צדיק כמו שקוראים לו, בשם רב לייבלה, שהוא ספק מנובל, ספק נבח, שמופעל על ידי אנשי חצרו. לצורך זה המשכילים חוברים אל פקידי השלטון הרוסי, שגם זה דבר טיפוסי לאותו זמן. השלטון הרוסי והמשכילים היו להם מטרות משותפות, לגאול את החברה היהודית מן הבערות, להחדיר לתוכה מערכת חינוך מודרנית, אבל מבחינה מספרית אין שום ספק שהחסידים גברו במספרם פי כמה וכמה על המשכילים. בכל אופן, העלילה מתפתלת, מתברר שאנשי חצרו של הצדיק ביצעו שורה של מעשים פליליים, וכאשר המשכילים חושפים את חטאיהם של הרבי וחסידיו, אז הצדיק נאלץ לצאת בבושת פנים מן העיר עם כל הפמליה שלו, והוא קובע את מושבו בעיר אחרת מחוץ למחוז. המשכילים חוגגים את ניצחונם, והכל על מקומו יבוא בשלום. זאת הכותרת של הפרק האחרון בסיפור. ברור שהמספר לא חוסך כל מאמץ כדי לחדד את הכיתוב, את הניגוד האידיאולוגי, המוסרי, האסתטי, בין שני המחנות. וזה חלק מן המסורת האנטי-חסידית שהתגבשה בסיפורת העברית מאז תחילת המאה ה-19. הרבי והמשמשים שלו מוצגים כתכלית הרוע והסיאוב. כל קיומה של החצר החסידית מתואר כבעצם מיזם פלילי מושחת, שנועד להוציא כסף מידיהם של החסידים התמימים. נבנית מערכת תעמולה עצומה שתכליתה להציג את הרבי כדמות אלוהית, להאמין בו אמונה עיוורת, אבל ככל שהם משתעבדים לרבי, ההשתעבדות הזאת מביאה עליהם ועל משפחותיהם נזקים ואסונות. והרבי עצמו, כמו שאמרתי, יש באישיותו איזה שילוב מצד אחד של כוחנות ארמומית, חמדנות, שחיתות, הוללות, גרגרנות, מצד שני הוא מוצג כיצור עלוב, למשל בשעה שהוא נאלץ להתייצב בפני השלטונות. לעומת זאת המשכילים, בצורה בלתי ריאליסטית לגמרי, מצטיירים כדמויות מושלמות, ככלילי המעלות, והמנהיג המשכילים בעיירה הזאת הוא הרופא, אלברט הרופא. תמיד לרופא יש שם לועזי, כן? אלברט הרופא, זה יש גם מרקוס הרופא ביצירות אחרות ועוד, והוא והרבי מייצגים שתי גישות שונות של רפואה. ואני רוצה להיכנס לטקסט עצמו ולקרוא כמה משפטים. זה המקום שבו אנחנו לומדים להכיר את אלברט הרופא, כמו שאתם רואים. ואלברט איש עול ימים, בן 26 שנה, גדול קומה וטוב תואר, כי ברור שהרופא יהיה לא רק חכם אלא גם יפה. חוכמתו תאיר פניו וטוב ליבו מציץ מחרקי עיניו. אלה מילים שנכתבו לפני כ-170 שנה. מעניין אותי אם יש לכם קושי להבין אותם. למרות שהשפה העברית כל כך השתנתה מאז, אבל נדמה לי שאין קושי. פאת זקנו גדועה, כלומר הזקן שלו גזוז ועשוי בניגוד לזקד הפרא של החסידים, ורק לחייו ושפמו מכוסות בשיער שחור ומזהיר כעין עץ גדול. הובנים, עץ הובנה זה עץ בגוון שחור. והבית אשר הוא גר בו נקי וטהור, וסדרים בו בכל פינות שאתה פונה. ועכשיו אנחנו מקבלים תיאור של הדירה שבה גר הרופא. חדר המשכב, חדר לקבל בו אורחים, שחלונותיו פתוחים לתוך גן נחמד. חדר מרווח לבקר בו חוליו הבאים אליו את ביתו, הוא גם חדר עבודתו.
ושם מסודרים ספריו והמכונות הרבות אשר רכש לו הנוגעים בחוכמת הטבע והרפואה. ועוד חדר אחד מיוחד למשרתו. זה בית זבול אלברט הרופא. היושב זה כשנתיים ימים בקרמבילישק ועוסק ברפואה. וזה דרך עבודתו, דבר יום ביומו. זה סדר היום שלו. כן, בבוקר היה מקבל בביתו את החולים הבאים לדרוש עצתו, אשר רובם מבני עניים, ואלברט לא השיב מעודו פני איש ריקם. כלומר, גם מי שאין לו כסף לשלם, הרופא לא דוחה אותו. כעשיר המכבדהו בעד רפואתו בזהב מזוקק, וכדל הלוקח עוד מידו נדבה לקנות הצורי מבית המרקחת. כזה כן זה מצאו אוזן קשבת וסבר פנים יפות אצלו. בסום שכל דרש וחקר אחרי סיבת המחלה אשר לפניו ואותותיה אשר בם התוודעה, ולא כתב רפואתו על פיסת גיליונו, בלתי אם אחרי העיון הדק, אחרי שקלה במוזני שכלו, במוזני צדק. ועכשיו ועוד תיאור של סדר היום שלו. משעה העשירית עד הצהריים יבקר את בית החולים, וממשכב הצהריים עד אשר ינטו צללי ערב, ילך לראות את חוליו אשר יעדורו איש לביתו. אתם רואים, כמו היום, עד הצהריים הוא עובד בבית החולים, אחרי הצהריים זה הפרקטיקה הפרטית שלו. ובשובו יבקר שנית את בית החולים לזמן קצר, מימיו לא עלה על ערש יצואיו לפני חצות הלילה, ולא איחר לקום בבוקר אחרי השעה השישית, ורק אחרי חצות היום, אחרי אוכלו את ארוחת הצהריים, ישכב לפעמים כשעה קטנה לנוח ולהחליף כוח, ושבתו בבית היה הוגה בספרים ובכתבי בינה לעיתים, ומתחכה על שורשי ההמצאות החדשות המתחדשות לבקרים בחוכמת הרפואה. הוא לא רק עוסק בפרקטיקה רפואית, הוא גם קורא ספרות מקצועית כדי להיות מעודכן במה שקורה. אם כן, זה דמות הרופא המושלם, שהוא גם המשכיל המושלם. והדמות הזאת מעוצבת כאנטיתזה מכוונת ומדויקת לדמותו של הרבי. אני לא אקרא, אין לנו מספיק זמן, אבל התיאור של בית הרבי מתואר בדיוק כניגוד לבית הרופא. ביתו של הרבי הוא מפואר אך מגובב, ולעומתו ביתו של הרופא מסודר בטעם, צנוע, מכוון למטרתו. הרבי מועיל לקבל את חסידיו רק דקות מעטות ביום, למרות שהם צובעים על פתחו, ואילו אלברט מתמסר לחוליו בביתו, בבית החולים, מזריחת החמה ועד חצות הלילה. בניגוד לרבי, שגוזל וחומס את רכושם של חסידיו, אלברט לא נותן את דעתו כמעט לסחרו. הוא גובה רק פרוטות מעטות, אם בכלל, מן החולים העניים. בניגוד לרבי, שמצייד את חסידיו בלחשים, בקמאות, בכל מיני הבטחות שווא, אלברט נותן לחוליו מרשמים רפואיים מדויקים, אחרי שהוא שקל וברר בכובד ראש את סימני מחלתם. הוא מתעדכן, כמו שראינו, בחידושי המדע, ועם זאת הוא גם מוצא זמן לעיין בכתבי עת ובספרים בתחום חוכמת ישראל. בזמנו הפנוי המועט הוא לא מתמסר לבילויים מהבלי העולם הזה, כמו משחקי קובייה, קלפים או ביקור בבית מרזה, חס וחלילה. הוא מתהלך בגן, הוא מנגן בכינור, הוא מזמר, הוא פורט על הנבל, ובכל זה הוא גם מוצא זמן לתמוך בסתר בצעירים שואפי דעת והשכלה. אחד מהם הוא נער בשם אברהם, בן למשפחה חסידית אדוקה, שמגיע בזכות אלברט ללימודים בגימנסיה הממשלתית המקומית. זה מה שנקרא, זה דמות קבועה בספרות השכלה, דמות המנטור, המדריך, מורה הדרך, התומך. ואגב כך גם אלברט מתאהב באחותו של אותו אברהם, שרה היפה והמשכילה, שנועדה מלכתחילה להינשא לבנו של הצדיק, וגינוני החיזור שלו הם שיא הצניעות המעוגנת. הרופא, אם כן, הוא הנשא המובהק של האידיאלים המשכיליים בסיפור. כמו בכמה וכמה יצירות נוספות בספרות העברית של המאה ה-19, אותו אלברט הוא גם איש מדע,
וגם איש רוח, הוא חדור הכרה הומניסטית, מחויבות חברתית, דחפים רפורמטוריים, כלומר דחפים לתיקון החברה, הוא בקיא בתרבות אירופה, ועם זאת הוא נאמן לעמו, הוא מאמין בלב שלם באלוהי ישראל. וזאת לדעת, תנועת ההשכלה לא הייתה בהכרח תנועה של חילונות או אפיקורסיות, רוב תקופת ההשכלה ניסו לשלב בין המסורת הדתית לבין ההשכלה החילונית. ואפילו אותו, אפילו אחד החסידים הקנאים ביותר מודה בפה מלא בסגולותיו של אלברט אחרי שהוא התפכח בבת אחת מהחסידות שלו. כי אותו מרדכי, החסיד הקנאי, קרא לו אסון, נולד לו בן, והוא נועץ בצדיק, והצדיק שלח אליו מוהל שיקור כלות, ואגב נושא הכלכלות והנזקים בתחום ברית המילה ממלאים את העיתונות העברית במאה ה-19, דברים איומים ונוראים, מוהלים שהיו מדביקים את התינוקות בהרפס בזמן המציצה, מוהלים שהיו חותכים תוך כדי שחרות, אז אותו מוהל באמת גורם נזק בל יתוקן, ובסוף גם גורם למותו של התינוק, וזה גורם לכל המשפחה לנטוש את האמונה העיוורת בצדיק. אם כן אותו חסיד שהתפקח, שראה את האור, מתפעל מן הרופא באופן שאינו יודע גבול, בעיניו הרופא הוא התחליף החיובי המושלם לצדיק. איך הוא קורא לו? איש צעיר לימים, תמים דעה, מדבר בצדקה, רב להושיע, אשר חוכמתו נראית לעין וכולי. יש נקודה אחת שבה ילג הרגיש שהיא נקודה שלילית בדמותו של אלברט הרופא, אבל הוא עשה כל מאמץ כדי להגן עליו ועל המשכילים בכלל, וזה עניין החבירה שלהם לשלטון הרוסי. משום שהמשכילים פונים לשלטונות ובעצם מלשינים על פשעיהם של החסידים, כלומר מפירים את הסולידריות הלאומית, והמשכילים מודעים לעניין הזה, והסופר ילג עושה כל מיני, היא אומר, תמרונים, שמיניות באוויר כדי להגן על המשכילים. למשל אלברט, כשנודע לו ש ודבריו לשלטונות הביאו למאסרו של אחד החסידים, מביאים אותו להתעצב ולהתחרט, ואז המשכילים הולכים אל פקידי השלטון הרוסי ומבקשים להקל בעונשם של החסידים. אפילו אלברט אפילו מצליח לשכנע את הרבי לעזוב את העיר לעיר אחרת כדי ש באמתלה בריאותית, כדי שלא ייפגע כבודו בעיני חסידה. והפקידים והקצינים הרוסיים מוצגים מתוך אידיאליזציה מפליגה כדואגים נאמנים לטובת היהודים. כן, הרופא הוא לא רק הנציג המושלם של ערכי ההשכלה בסיפור, הוא לא רק הניגוד הסימטרי של הצדיק, הרופא הוא גם ההתגלמות החיה של ניצחון המשכילים על יריביהם. ושעת הניצחון מגיעה בסוף הסיפור, אחרי שהצדיק נאלץ לעזוב את העיר, הרופא קונה ממנו את ביתו המפואר, ואחרי שהוא נשא לאישה את אהובתו שרה, הוא בא לגור בביתו של הצדיק. ובאחד הרגעים רבי המשמעות בסיפור מתוארת החלפת תכולתו של הבית. מיד אנחנו נקרא את הקטע הזה. כלומר, ממש המרה קונקרטית, פיזית, של מערכת ערכים אחת באחרת. במקום ספרי הקבלה ואביזרי המאגיה החסידית של הצדיק, באים ספרים וכלים שמייצגים את המדע, השכל והנאורות הרציונלית. אני אקרא את הקטע הזה, כי זה אולי הקטע הכי חשוב מבחינתנו בסיפור. אמת, כי במקום מלתחת הקמאות, תעמוד אתה מכונת הגלווניזמוס. במקום ספר הזוהר, ספר הנפש לנימאיר. זה הכל אגב ספרים אמיתיים, גם ספרי הקבלה, גם ספרי הרפואה. במקום ספר עזיאל וספר שושן סודות, ספרו של פירחוף, תורת הלידה והיולדות. מי שמתעניין
היסטוריה של הגינקולוגיה, ודאי מכיר את הספר הזה. במקום ספר ברית מנוחה, ספרו של לסינג על בניין הגבייה וניתוחה. במקום ספר הפרדס וספר הקנה, שזה שני ספרי קבלה ידועים, ספר תורת הרפואה לסקנצוני. ועוד כהנה וכהנה תמורות ושינויים אשר יחרד כל לב ותיבהל כל נפש משמוע. אבל בכל זאת, עוד הבית הזה עליון עומד על מעמדו, עוד ינהרו אליו המונים המונים, איש ופדיונו בידו. ואז יש פה מין השוואה מבודחת כזאת בין הצדיק לבין הרופא. גם אל הצדיק וגם אל הרופא נוהרים המונים מבקשי רפואה. אבל כל ההבדל שבעולם, גם תושבו החדש, כלומר הרופא, יעשה נפלאות וניסים למבקשי פניו, ככל אשר עשה התושב הראשון אשר היה לפניו, כלומר הצדיק. גם הוא רופא לשבורי לב ומחבש לעצבותם, זה פסוק מהתנ"ך, בעד מטבע שיש עליה חותם. כלומר גם החסידים וגם הפציינטים נותנים כסף לרופא או לצדיק. גם הוא מפקד עקרות ועוזר למקשות לילד, ומגרש רוחות רעות על ידי קמעות ופתקאות. אבל הרבי נותן מין פתקאות מגיות, הרופא נותן מרשמים רפואיים. אבל מה בעצם מתרחש כאן? מתרחש כאן דבר הרבה יותר מורכב. לכאורה זה עלילת ניצחון. כן, סור החושך ובא האור, אבל זה ניצחון מדומה. זה העוקץ של הסיפור. דווקא מתוך הסיום החוגג, האופטימי של הסיפור, עולות שאלות שנמצאות בעצם מחוץ לתחום השגתם של המשכילים, אולי גם מחוץ לאופק של המחבר עצמו. כי מה בעצם מתרחש כאן? החלפה של ספרייה אחת בספרייה אחרת. ספריית הקמעות והקבלה בספריית המדע והרפואה. אבל מה בעצם מתחולל, איזה שינוי חיובי התחולל בחייהם של היהודים? זאת אומרת, כיצד הניצחון של המשכילים תרם בפועל לשיפור מצבה של האוכלוסייה היהודית? האם התחזקה בה אחיזתו של חוג המשכילים הקטן, או אולי המשכילים נותרו בבחינת מובלעת מבודדת? ואיזה תועלת כלכלית או אחרת צמחה לתושבי העיר והפיכת ביתו של הצדיק לבית ועד למשכילים ש... נהנים ממשחקי חברה, מצלילי פסנתר, יחד עם ידידיהם הפקידים הרוסים. ובעיקר, האם החסידים הובסו? כלל וכלל לא, משום שעיקר מהותו של השינוי מתבטאת בכך שהרבי וחצרו ופמלייתו עברו לעיר אחרת, מבלי שהסיפור יכול לטעון שמשהו מכוחם ומשגשוגם נגרע. להפך, במפורש נאמר עליהם בסוף הסיפור שבעיר החדשה הם רבו רוב נחת, ויפרחו כגפן, ויחיו חיי שרים, חיים של חילוץ עצמות. כלומר, הסיפור שלפנינו הוא באין מעשה להתים ספרותי. ילג רקם עלילה אוטופית מתוך חומרי מציאות שמעידים במידה רבה על היפוכו של דבר. הרי מתחת למסר האידיאולוגי האופטימי מבצבץ מסר נגדי שמשקף מציאות היסטורית בעייתית מאוד מבחינתם של המשכילים. אולי יש בזה כבר כדי לבשר את ההתפכחות של המשכילים משחרון התקוות שאחז אותם בשנות ה-60, כאשר עלה לשלטון הצאר אלכסנדר השני ונתפס כמלך חסד שיוכל לשפר את מצבם של היהודים. סוג אחר של תבוסה משכילית, אפילו יותר אירוני ויותר מר, משתקף ביצירה אחרת של ילג, פואמה בשם שני יוסף בן שמעון, שנכתבה בערך בשנת 1880. הגיבור שלה הוא בן עניים בשם יוסף בן שמעון, הוא מבקש לתקן את כלכלות החיים היהודיים, והוא מאמין שהדרך לזה עוברת דרך לימוד רפואה. לכן הוא עוזב את ביתו בעיירה הליטאית, יוצא ללמוד באוניברסיטה המהוללת של פדובה באיטליה, אחת האוניברסיטאות הראשונות באירופה שנוסדה 1222
במשך מאות שנים היא נחשבה למרכז של ידע רפואי, חינוך רפואי וחידושים רפואיים. ואחרי שהוא גומר את לימודיו, מוכתר בתואר רופא, הוא חוזר ברכבת וחזרה לרוסיה, אבל הסיום הוא סיום קטסטרופלי. מתברר שוב שיש כאן איזה מין תחבולה פלילית, מתברר בזמן שהוא למד רפואה באיטליה, גזבר הקהילה המושחת מכר את הניירות שלו, את הזהות שלו לפושע יהודי שהיה נזקק לניירות מזויפים, וכאשר הפושע הזה ביצע מעשה רצח, זיהו בטעות את הפושע עם הגיבור האומלל שלנו יוסף בן שמעון. כשהוא חוזר לרוסיה מיד נאסר ונשלח לסיביר מבלי שהוא מצליח להבהיר את מקור הטעות. אבל עוד לפני הסוף הזה אני רוצה להביט קצת בתיאור של לימודי הרפואה שלו. רואים, מסוד חכמים ונבונים, ללמוד חוכמת הרפואה, יושב חמש שנים בקרתא רבתא פדואה, מודענו יוסף בן שמעון הראשון. לפני חמש שנים עזב עיר מכורתו, עזב בית אביו, עזב את ישיבתו. התשוקה לחוכמה לא הניחה לו לישון, כל היום ישמע לקח מרופאים מפוארים, יאהיל על המתים וינתח הפגרים, ובדם שפיר ושליה ידיו מלוכלכות. כל שורה כאן יש בה כל מיני הדהודים ללקסיקון התלמודי ולכל מיני סיפורי אגדה. ובנשף יאחר עד אשמור את הבוקר, להגות בספרים ולהעמיק בם חקר, ובתוכם גם ספרי פוסקים והלכות. כי לא כהמון התלמידים הבאים לשמוע בלימודים בבתי המדעים, זה יוסף התלמיד הדגול מרבבה, שהם רק כקרדום יעשו תורתם לחפור בו אוכל למצוא פרנסתם. ולא גם מטרה אחרת נשגבה, יש שעמו חפצו תיקונו מטרתו. כלומר, הנה זה בדיוק הרופא האידיאליסט שמשתמש במקצוע הרפואי כעוגן, כמנוף לשפר את חיי היהודים. לא רק רפאות בשר, שיקוי עצמות, גם מרפא לנפש חיי נשמות, שם יביא לאחיו, וזאת כל מזימותיו. וכאחד מחכמי ישראל הספרדים, נגיד כמו הרמב״ם, תהיה לו חוכמת הרפואה הקרדום, בו יחפור לו אוכל, ימצא כל צרכיו, ובתורה יעסוק רק לשם שמיים, ויהי לעמו העלוב לעיניים, ליישר מבית ומחוץ את דרכיו. דיברתי על ההתפכחות של המשכילים משחרון התקוות. ההתפכחות הזאת הראה בשנות ה-80 של המאה ה-19 עם המפץ הגדול בהיסטוריה היהודית שלא אכנס אליו. אני רוצה להישאר צמוד לעולמו של ילאג. התמורה הזאת נקרא גם בסיפוריו האחרונים של ילאג. הנה זה השער של קובץ הסיפורים שלו שיצא לאור בשנת 1889, והסיפור האחרון, הסיפור שחותם את הספר, נקרא מעלות ומורדות, שזאת הפתיחה שלו. גם שם עומד במרכז הסיפור רופא, דמות של רופא, אבל הניגוד בין הרופא הזה המאוחר לרופא המוקדם אלברט הוא עצום, הוא כמעט לא יכול להיות יותר גדול ממנו. מצד אחד הרופא הטוב, שוחר הטוב, אלברט, מצד אחר דמות המסתורין האימתנית של הרופא היהודי, הדוקטור מוריץ פיילכנטל, והניגוד הוא ניגוד משווע. כמעט הייתי אומר שילאג עודד את קוראיו, הזמין אותם לעשות השוואה בין דמויותיהם של שני הרופאים, המוקדם והמאוחר. הסיפור מעלות ומורדות מתפתח ב שני נתיבי עלילה מקבילים שמתרחשים בשני חלקיה של עיר בשם בית חורון, בית חורון עליון, בית חורון תחתון. בעיר התחתונה, מקום מושבה של דלת העם, מוטל על משכבו יהודי זקן שפעם היה מלמד או מגיד, אבל הידלדלו מקורות פרנסתו ובעצם התחיל להתגורר בבית הכנסת של שואבי המים ותוכני הקמח, ואנחנו פוגשים אותו ממש בשלבי המחלה הסופנית שלו. הוא שוכב בפינת בית הכנסת, מדמדם בחוליו,
ומיטיבה, ורוצים להושיע אותו, ומזעיקים את הרופא המקומי. ברקע יש גם סיפור על עוזרו של אותו מגיד, מנדל, שהוא השליך אותו מביתו בגלל איזה אבון של כפירה, זה מין אקדח שיראה במערכה השלישית. בעיר העליונה מתגורר הרופא מוריץ פיילחנטל, דמות אימתנית, דמות דוחה, הוא ידוע בקשיות ליבו, בתאוות הבצע שלו, אבל מכיוון שהוא הרופא היהודי היחיד בעיר, פרנסתו מצויה לו בשפע, למרות שכל הלקוחות שלו, היהודים, סולדים מן הגסות, החמדנות ותאוות הבצע שלו. אף אחד לא יודע מה מקורו, מה מוצאו. יום אחד הוא נקרא אל מיטת חוליו של אותו מגיד מלמד גובע, ובבואו לשם בחוסר רצון מופגן, יש איזו סצנה דרמטית של התוודאות, מתברר שהרופא הקשוח הוא אינו אלא אותו עוזר מודח של המגיד, ויש שם סצנה של פגישה, ובאורח קסם הרופא פתאום משנה את אישיותו, משנה את הליכותיו, ומי אדם דוחה וגס וחמדן, הוא חוזר בתשובה בכוח הפגישה עם רבו הגובע, ומתמסר כולו לטפל בו. הקטע שמוקרן פה לפניכם זה תיאור חדר עבודתו של הרופא. והחדר השני, חדר הייחוד, גם הוא חדר רחב ידיים, מלא חפצים יקרים ומסולאים מן הקצה אל הקצה. יש פה תיאור מפורט ביותר של אביזרי החדר, הריהוט שלו, שנועד בעיקר לעשות רושם על החולים העניים, להראות להם שהרופא שלהם הוא אדם מאוד רציני, בכל פינות שאתה פונה, בחדר מכונות ממכונות שונות, בקבוקים וצנצנות, מלאות סמים ומדוחות ומחתשות וספות ומזרקות ויעים ומנקיות ופוטות ומלקחיים וצוותים וכל כלי ברזל אשות להעלות ונקלי ולהחזיר את השבר ולהכין תחבושות וחיתולים וכאלה רבות. ואחר כך התיאור של הארון, ארון התרופות וארון הספרים, ועל יד הארון עומדת גולגולת אדם נוראה למראה, שנועדה בעצם להטיל אימה על החולים. מי שלא מורגל במחזה הזה, כמובן נבהל מאוד. ויש תיאורים על חמדנותו ועל קשי ליבו של הרופא. למשל, יש פה תיאור של הטכניקה שלו לקחת כסף מהחולים. יש לו בגד ארוך, הוא בתוכו תפורים כיסים עמוקים, והוא מבקש מהפציינטים שיזרקו את אגורות הכסף ואגורות הנחושת, ובמלות הכיסים, הוא מיהר אל ביתו ויריקם אל הארגז, וישוב לסובב על החולים עד אשר ימלאו הכיסים שנית ושלישית, כך יעשה פיילחנטל כל היום. עוד תיאור כדי להשחיר את דמותו של הרופא, לא הייתה תחבולה אשר סגבה ממנו לצבור כסף ולאסוף הון. במרוצת הזמן, גם זה יכול להזכיר לנו דברים של ימינו, בא בקנוניה עם הרוקחים, המכינים סמי הרפואה, והיה לוקח מהם ריבית קצוצה מכסף פדיונם בעד הרפואות. כמה אנחנו קוראים היום על כל מיני עסקאות בין רופאים לבין חברות תרופות, זה לא התחיל היום, זה התחיל כבר לפני 150 שנה, אם לא יותר. היה לוקח מהם ריבית קצוצה מכסף פדיונם בעד הרפואות. וכל המרבה לתת לו, היה הוא מרבה לשלוח אליו לקחת מסמי רפואותיו. ואומרו, כי סמיו טובים משל אחרים. ובבתי החולים העשירים היה כותב במתכוון רפואות יקרות, ומצווה לקחתן בבתי המרקחת בעלי בריתו, כדי שירוויחו מהן הרבה. ואוי לו למשרת באחד הבתים האלה אשר לא שמע בקולו והלך ולקח בבית מרקחת אחר אשר לא ציווה הרופא, כי אז בבוא היום השני היה קוצף קצף גדול על אשמים בדבר ומקלל אותם בקללות נמרצות, ויש אשר בקצפו היה מנפץ את צנצנת הרפואות אל קרקע הבית וקורא כי מוות בה, כי אם לא קנית אצלי את התרופה אז התרופה מסוכנת.
ומעין זה היה עושה אם לא מלאו ספקו באחד הבתים במשכורתו, או אם איזה קרה או איזה פגע רע או איזה מקרה בלתי טהור, קטן או גדול, וכל דבר אשר לא ישר בעיניו, והוציא את כל רוחו בלי מעצור, והתקצף וכילל ושפך חמתו על כל הבא לפניו, ראשונה על כל עובר לו יהי. אני רוצה לומר משהו על הניגוד בין שני הרופאים האלה. אלברט הרופא הוא דמות לא מעניינת מבחינה ספרותית, דמות סטטית, שטוחה, שקופה, עם תואן מושלם בין כל תכונותיה ומאפייניה. הוא גם יפה והוא גם חכם והוא גם צדיק והוא מושלם. לעומת זאת אותו מוריס פיילכנטל, גם הוא רופא בעיר קטנה, הוא דמות אנושית מסוכסכת, דינמית, חידתית, רבת גוונים. הוא מתלבש ומתנהג כמו גוי, אבל מדי פעם הוא חושף את בקיאותו בתורה ובגמרא. הוא מדבר יידיש, אבל המבטא שלו זר ומשונה, כנראה בהשפעת שנות לימודיו בגרמניה. מוצאו ממשפחה ענייה ותווי פניו פשוטים וגסים, אבל הוא שוחר אסתטיקה ועידון כמו אציל מלידה. החמדנות שלו, היהירות שלו הן ללא שיעור, ועם זאת, הפלא ופלא, הוא יכול להשתנות ולעשות נדיב וחם כתוצאה מהפגישה עם הרבי הגובע שלו. כן, המורכבות שלו חורגת מהשגתם של בני העיר, אולי אפילו חורגת מאפשרויותיה של הספרות העברית של המאה ה-19. בניגוד לאלברט, שהוא פלקט משכילי, אותו פיילכנטל, יש לו עבר, יש לו נפח פסיכולוגי, אינדיבידואלי, שמאפשר גם לנמק את ההתנהגות הנוראה שלו בהווה במונחים של פיצוי על חסכים והשפלות שידע בילדותו ובנעוריו. אם כן, אם דמותו של אלברט הרופא שרויה עדיין בתחום המוסכמות של הסאטירה או של האלגוריה הרציונליסטית, הרי בדמותו של פיילכנטל מסתמן צעד ניכר מצידו של ילג לקראת העולם של הספרות הריאליסטית, שהיא כבר די מבוססת בספרות אירופה, אבל הספרות העברית צריכה ללמוד אותה צעד צעד כמו ילד שלומד ללכת. ומה מה, מה, מה הלוז של הספרות הריאליסטית? החתירה אל המורכבות האנושית החד פעמית והרב ממדית. ועוד הערה אחת על ההקשר ההיסטורי. נדמה שהדמות של פיילכנטל, הביוגרפיה שלו, נאמנה יותר מזו של אלברט למציאות החוץ ספרותית ברוסיה של המאה ה-19. אמנם שתי הדמויות האלה הם לכאורה תוצריה של האמנציפציה, שאפשרה לשכבה דקה של צעירים יהודים במזרח אירופה לרכוש השכלה אוניברסיטאית בקשיים עצומים, השכלה אוניברסיטאית ומקצועות חופשיים, במיוחד כמו שאמרתי בזכות הרפורמות של הצאר אלכסנדר החמישי בשנות החמישים והשישים של המאה. אבל המשך דרכם של הצעירים האלה דמה יותר לדרכו של פיינכלטל, זאת אומרת התאמות והתבוללות בחברה הרוסית מתוך ניכור כלפי סביבת מוצאם. לא חזרה אידיאליסטית אל החברה היהודית כדי לחולל בה שינוי ערכים כמו שרצה אלברט. וגם מקצוע הרפואה עצמו זוכה בסיפור המאוחר להערה מורכבת יותר. אמנם היחס החיובי העקרוני כלפי המקצוע נותר בלתי מעורער. ילג אפילו משלב בסיפור סקירה ביקורתית מבודחת של תולדות הרפואה בעם ישראל מראשיתו כדי להדגיש את יתרונות ההשכלה הרפואית המודרנית. ויחד עם זאת, הוא לא נמנע מלחשוף את נקודות התורפה של המקצוע ושל האנשים שעוסקים בו. כמו שאמרתי, הוא מתאר למשל את הברית הבלתי קשרה בין הרופא לבין הרוקחים, כדי להגדיל את הכנסותיהם ההדדיות. הוא מתאר את אוזלת ידו של הרופא, שבסופו של דבר אינו יכול להציל את רבו הגובע. הוא אפילו משלב בסיפור הבזק קריקטורי בנוסח החולה המדומה של מולייר, כשהוא מתאר התכנסות של ארבעה רופאים מומחים להתייעצות סביב מיטתו של המלמד הגובע. הוא כותב, כשעה וחצי ישבו הרופאים אל מיטת החולה,
דיברו הרבה בשפת רומי, כלומר בלטינית, ומאומה לא אילו. ועל כל אלה צריך עוד להוסיף לסיכום הנקודה הזאת, שמי שזקוק לעזרה וגם זוכה לישועה בסיפור, זה לא המלמד, זה הרופא עצמו, שנרפא מן הצחיחות ומן האטימות הרגשית שלו, בזכות המגע המחודש עם עומק האמונה הטהורה של הרבי הצדיק. אם כן, יש כאן תמונה הרבה יותר מפוכחת, גם אם מאוד אלמנטרית, של סגולות מדע הרפואה ומגבלותיו, לעומת התמונה האידיאליסטית בסיפור המוקדם, שיש בה איזו תשובת נגד מושלמת לסגולות המרפא העממיות המפוקפקות של הצדיק החסידי. אני יכול לעצור בנקודה הזאת, בסדר, ואני יכול גם להמשיך. טוב, הרופאים בעבר הרחוק, הם לא היו משכילים. שימו לב, תזכרו, הם היו הגלב של הכפר או שוחט. רק בתקופת ההשכלה כבר אנחנו מעריכים את השכלתו של הרופא עד כדי ההיבריס של הרופא, הגאווה, ההשכלה, ההתנשאות. אז קצת על הפטרנליזם של הרופא. אני אקריא לכם קטע, ואתה בוודאי תזהה אותו. עזות נפש מעין כדוגמתה, חולה שמתקומם על רופאו, חילול שמה של הפקולטה וחטא שאין לו כפרה. הנני מאחל כי תרד מטה מטה, מן הברדיפפסיה אל אפפסיה ומן הדיזנטריה אל עולם האמת. אתם יודעים מי מתאר את זה? מישהו, זה אומר לו משהו? טוב, מולייר. כך מתאר מולייר בגרוטסקיות בהחולה המדומה את התנהלותו היהירה והפטרנליסטית של הרופא. דמותו של רופא מורה מאה משתקפת בעולם העתיק בגיבור המיתולוגי אסקלפיוס אל הרפואה, המתואר באיליאדה של הומרוס כרופא גיבור בן תמותה. בתנ"ך, הרופא הוא שליחו של אלוהים. רפאני אדוני וארפא, או אל נא רפא נא לה. הרופא הוא אלוהים בעצם, והרופא בשר ודם הוא שליחו. במשנה ובתלמוד נאמר, הטוב שברופאים לגיהנום, והכשר שבטבחים שותפו של עמלק. למה הטוב שברופאים לגיהנום נראה לכם קצת מוזר? אז יש איזו פרשנות שלמה של הרמב"ן ושל רש"י, וככה, אז או מפני שהרופא מתחרה באלוהים, והוא לוקח על עצמו את תפקידו של אלוהים, ואז הוא נשלח לגיהנום, או שהוא פשוט יהיר ולא נזהר. הטוב שברופאים זה המומחה שלא נזהר ונותן כל מיני תרופות והורג את חולה ולא מתייעץ עם הקולגות שלו, כמו שלכך הטיף הרמב״ם, להתייעץ עם הקולגות שלו. אגב, למה שהזכיר פרופסור הולצמן, דובר על קמעות ולחשים, והרמב״ם לפני 800 שנה יצא חוצץ דגת כל רפואת הכישוף הזו, והטיף למחקר, כמובן בסביבות ה-800 שנה אחורנית, כמה שיכול, ובתצפיות של החולה, אבל יצא נגד הכישוף והקמעות הללו. בתקופות שבהן מחלות ומגפות הכחידו אוכלוסיות שלמות, מסוף ימי הביניים עד הנאו-קלאסיציזם, גבר הפחד מהמחלה ועמו התלות ברופא, וסופרים ומחזאים הביאו ביקורות על הרופאים בעזרת הגרוטסקה, הסאטירה והפרודיה. בסיפורי קנטרברי מתאר ג'פרי ג'וסר את דמותו של רופא נודע מתנשא ורודף בצע שהתעשר ממגפת הדבר. במחזהו הדילמה של הרופא מותח ברנרד שואו ביקורת על דמותו של רופא. גיבור המחזה הרופא הנודע ריג'ואן מתאהב באשתו של חולה שחפת, מסרב לטפל בו
הוא מפנה אותו במתכוון לרופא גרוע כדי לגרום למותו. הוא מתוודה, רצחתי סתם אדם ללא מטרה, אבל אני רופא, אין לי ממה לחשוש. אין כאן עילה לעבירה שניתן להצביע עליה. דעתו של אנטון צ'כוב על הפטרנליזם של הרופאים הפסיכיאטרים ועל הנזק האינטלקטואלי שנגרם לחולים עקב הטיפול נשמעת מפי קוברין בספרו הנזיר השחור. כמה שפר חלקם של בודהה ומוחמד או שייקספיר שקרובים טובי לב ורופאים לא ניסו לרפא אותם מהתעלות הנפש ומההשראה. אילו מוחמד היה לוקח קליום ברומיד, היה עובד שעתיים ביממה בלבד ושותה חלב, האדם הזה שהיה נפלא בכל המעלות לא היה מותיר אחריו יותר משהותיר כלבו. הרופאים וקובעי המשפחה טובי הלב יביאו בסופו של דבר לידי כך שהאנושות תטמטם, הבינוניים יחשבו לגאונים והציביליזציה תובד. הרבה אני רואה פה מין אמיתות להרבה תרופות פסיכיאטריות שאומנם מונעות את כל הסימפטומים הנוראים, אבל הם הופכים די את בני אדם למין זומבים מהלכים. כנראה שעל זה הוא דיבר צ'כוב בזמנו. בסיפורי רופא מספר וויליאם קרלוס וויליאמס על התעכבות של שעתיים בהגעה לטיפול ביחס לתינוקות נשושים במצב רפואי ירוד, שלאמיתו של דבר אתה רוצה לראותם הולכים לעולמם. בסיפור דוק ריברס הזקן מתואר רופא אלכוהוליסט ומכור לסמים שהושפז כמה פעמים בבית חולים לחולי נפש. חבריו למקצוע ידעו שהוא גורם למותם של אנשים, אבל הם פשוט לא הלשינו עליו כי הם נחשבו קולגות. הם היו שותפים לדבר עבירה. בספרו הרופא והפילוסוף מתאר פישל שניאורסון סוגי רופאים במאה ה-19 באוקראינה. למשל, דוקטור גליק מדבר בפני הקרובים בענייני המחלה והרפואה, כשהוא עוצם את עיניו מרוב התלהבות ומטבל את דבריו במילות לטיניות סודיות המפילות אימה על השומעים. כפי שהזכרת את ילג שמתארת שפת רומי. בסיפורו מעלות ומורדות, אז טוב, כבר אתה דיברת על זה. בדיוק את הסיפור הזה שארבעה רופאים נועצים מדברים בלטינית, גם מולייר מאוד הדגיש את זה, ומולייר גם המציא כל מיני מילים שבכלל לא קשורות לרפואה, אפפסיה ובאפפסיה וכל מיני, גם בהכתרה של הרופא, כשהוא מקבל את התואר דוקטור עם המצנפת, הלאה, מצנפתה וכל מיני מילים שממש מצחיקות כדי להעלות את קרנו של, כביכול של הרופא. יצחק ארתר הוקיע את קלון הרופאים הבורים, הקונים את לב ההמון העברי בהליכותיהם הגאות, בסוסיהם ובמרכבותיהם. גם אצל ילג מתואר בית הרופא ומתואר בגדי הרופא ומתואר המרכבות של הרופא, וגם בתקופת ההשכלה היה לרופא רכב והיה לו מרכבה לקיץ ומרכבת צו לחורף. הוא היה חי בכלל בעולם אחר, בעוד שדובר בעניים, יהודים, עניים מרודים, כמו בבית חורון תחתון שאתה מדבר אצל יהודה מד גורדון. עניים מרודים, מסכנים, עלובים, ופתאום קם מתוכם איזה רופא גאון שלמד בגימנסיה או למד באוניברסיטה. אתם יודעים, היום רובנו במעמד הבינוני לומדים באוניברסיטה, אבל אז זה היה חזון נפרץ, לא היו כאלה, ולכן הרופא היה במעלה עליונה וגם פיתח לעצמו את ההיבריס, את ההתנשאות הזאת, וכל אחד כפי שהוא מצא לנכון. היו רופאים טובים כפי שמתאר אבנר הולצמן, אבל היו גם רופאים שניצלו את זה עד תום, כמו הרופא רודף הבצע בסיפור.
הרופאים ממלאים את ארתר, אומר, את כיסאיהם זהב וכסף, גוזלים וחומסים את החולים העניים ומאבדים בסמי רפואותיהם הרבה נפשות הבוטחות בהם ובחוכמותם. עכשיו, למלא את כיסאיהם זהב וכסף זה גם מטאפורי, אבל במקרה של הסיפור מעלות ומורדות זה ממש ככה, כי מי הלשין על המציאות של הכיסים בחליפות של הרופא? עוזר החיית היה מספר את זה, החייתים שטפו, היה מספר שהיו לו כיסים עמוקים עד הברכיים, והוא היה ממלא אותם אגורות נחושת, אגורות כסף, וחוזר הביתה ומרוקן וחוזר חלילה. גם שי עגנון אינו חוסך דברי ביקורת על הרופאים בסיפור פשוט. אומר שחדרו של הרופא יפה מרפואותיו, שזה הביאני לידי שינה, ואילו הן אינן מועילות כלום. שהרופא בא לתקן את הגוף ומחלה את הנפש. כמו כן, מספר על מיכל האלמנה שכבר ימים רבים חולה, רופאים ורפואות אכלו את יגעה, לקחו ממנה כסף, ואת החולה לא ריפאו. טוב, אז יש פה כמה רמיזות לפטרנליזם של הרופא, ובסך הכל לומר לכם שהרופא הוא אדם, ואתם לומדים רפואה ותלמדו אתיקה, אבל בסופו של דבר לדעתי האדם יהפוך את הרופא לאיזה רופא הוא, אם הוא ירודף בצע, אם הוא יהיה ענב וצנוע, אם הוא לא ייקח כסף מחולים עניים, אם הוא ידע את הצנה לכת. זה, האדם יפתח את הרופא, כי כל השכלה ולימודי אתיקה, לא, לדעתי היא לא ממש תעזור, אז אתם תדעו פיקס את האתיקה ותדעו את שבועת הרופא וגם תאמרו אותה כשתסיימו את הלימודים, אבל את האדם עצמו זה לא ישפיע על האדם ועל התורשה שלו ועל הגישה שלו, זה ישפיע אולי כביכול באופן מלאכותי. טוב, מיק כמו פרופסור הולצמן שבקי ואני הקטנה לידו, אבל אני בכל זאת רוצה להזכיר לכם קצת שירי היגיון של ילג. ובין שירי ההיגיון, כשהתכוננתי לשיעור הזה, גם אני לומדת ומתכוננת לשיעורים, אני תלמידה, אז גיליתי ארבעה שירים שעוסקים איכשהו ברפואה, ו ילג לא אוהב את הרופאים בשירים האלה. למשל, המגפה נעצרה. האלילו הרופאים עזרה ביקשו והחולי רע חלה נאסף אל עמיהו. הרבו נצרי הצילו חייהו, פן יחרב מעיינכם, פן תורשו. הס, החליפו תקווה, אל תיוושו, הן עוד חי המת על כל חילהו. אמו הרופאים לקטיר תצאו, ובשדה הרפאים שיבולים לקשו. אך מה תעשו אז? את יום יגיע ויבלה המוות, ימות לנצח, לא יהיה יותר מוות. עוצבה אמו כל חולי כל רצח. לאן תיקחו אז כסף נפשכם הסביע? אין סוס ורכב, אין לחם תמצאו, והן מאין מוות ברעב תגבעו. הוא בשלו, ילג. למשל, יש עוד שירים, יש בשיר שלו, הוא משווה רופאים לרפאים, ולא בכדי. מנהו והלאה למתים כלמו, יקראו הרפאים להיות לכם זכר, לדעת כי פועל הרופאים המה, הרופאים והרפאים. או נקמת הרופא. המשורר חלה מכתוב ושבת, כיסוס הרוח תמיד הרכיבהו אל עולם האצילות לנווה מחשבת, בקשי דבשתו בתחורים עיקר. בקיצור, המשורר חלה בתחורים. מהרו הרופא, הוי רעיון הצוות, אין הוא לעג לו ובשיריו קינה הוא רופא אליל בן משק בית המוות. אתה אל אמרי פיו עיניו יחמהו. הרופא בא ויקום שבעתיים, ובמשורר השוטה לעג כמיים, ומעצתי זאת אל תת, כי היא חייך. חתום ספר ועת אוכלה הרוח, בטל כל היום בשדה תסוח,
וכתוב שירים אל תוסיף כל ימי חייך. קיצור, התרופה לתחורים, תפסיק לשבת הרבה, תחדול מכתיבת שירה, תתהלך בשדה ועוד. יש פה עוד, עכשיו רציתי לקרוא לכם משהו קטן ואחר כך לשאול אותך או אתה תרחיב. אני פשוט גיליתי שפה נהדרת ששזורה בה כחוט השני התבטאות של התנ״ך, פתגמים בארמית וגם העדינות והצילות כשמתאר יהודה לייב גורדון את מיכל המשורר, מיכל זה מיכה יוסף לבנזון, בנו של אדם הכהן, הם היו חברים, ואיך הוא, גורדון כותב על ימי וילה וקרבתו של ידידו מיכל. נראה אתכם כותבים ככה על ידיד. הימים היו ימי האפרוח היוצא מקליפתו, קו אור נפקע שלי ואני עוד לא העליתי נוצה ולא שיניתי שנותי את חרטומי. כתלי בית המדרש החלו ליפול ואני עומד רגלי האחת בעצות החיים ובנחלי להתהלך בברכיים כושלות, ללקוט מאורות, ואיתי אין איש ואין סומך. פגעתי על דרכי את שש ועושה צדק, גם הוא אפרוח כמוני, וכבר רוחו נכונה ונוצתה צמחה, והיא לי לעיניים להורות לי איזה הדרך יחלק אור. צעדים אחדים עלינו יחדיו, הוא עובר לפניי ואני הולך אחריו. הולך ושומר עקביו, אפס כי לא ערכו ימי לכתנו יחד. מיכל מת כמדומני משחפת ובגיל מאוד צעיר, והוא היה משורר שילג העריץ אותו. ותראו את ההערכה של משורר אל רעהו. אני חושבת שכיום זה לא כל כך קיים, זה, או שזה קיים מעט מאוד. מה אתה אומר? טוב, מיכל זה באמת סיפור עצוב מאוד. הוא היה באמת חברו מילדות של ילג בווילנה, והוא מת בסך הכל בגיל 24, אבל הוא הספיק לכתוב כמה וכמה שירים יוצאים מן הכלל שמרמזים איזה משורר גדול היה גנוז בו. זאת אומרת, הוא הלך הרבה הרחק מעבר למוסכמות של ספרות ההשכלה, הוא היה אולי משנה את פני השירה העברית, אבל הוא לא זכה וילג לא זכה. וזה לא יוצא דופן, זאת אומרת, סופרים יודעים יפה מאוד להספיד את חבריהם. לא, אין כאן תחרות, כי אחד מהם מת ולא מאפיל על רעהו. אבל יש כאלה ויש כאלה. אני חושב שההתבטאויות החיוביות של סופרים ומשוררים זה על זה רבות מההתבטאויות השליליות, שהן בדרך כלל בהקשרים של פולמוסים ספרותיים אקטואליים. אולי נדבר קצת על ברקוביץ', או שאתה רוצה להעמיק בילג? לא, קודם כל אני רוצה... או בדמותו של הרופא? אפרופו ענייני רפואה, אני הרבה שנים הקדשתי לחקר יצירתו וחייו של הסופר מיכאי יוסף ברדיצ'בסקי. כתבתי עליו המון ספרים וככה. אז אני רוצה לספר לכם אפיזודה רפואית קטנה או שתיים. ברדיצ'בסקי, אחרי שעזב את העיירה היהודית שלו באוקראינה ולמד ונהיה דוקטור לפילוסופיה, הוא רצה לחזור, חיפש לו את מקומו בחיים, ומה גם שהוא התחתן עם אישה צעירה ויפה ורצה מאוד להתגאות בה בפני משפחתו, בפני עיירתו. אז לפני שהוא חזר הוא עשה בירורים שלא כועסים עליו ולא רוצים להתנכל לו, ואז הם הגיעו לעיירה, הם הגיעו מברלין שהייתה מרכז המדע והרפואה והתרבות לעיירה הקטנה באוקראינה ליד העיר אומן, והם התחתנו וחיפשו לעצמם מקום לשבת, ואז ברדיצ'בסקי פיתח איזה פנטזיה, אולי הוא בכלל יחזור לעיירה וישב שם ויכתוב את יצירותיו. אבל אשתו הצעירה רחל בדיוק סיימה לימודים של רפואת שיניים בוורשה, והיא רצתה לעסוק במקצועה, היא הייתה גם בת למשפחה עשירה. אז ברדיצ'בסקי אמר, למה לא תפתחי קליניקה לריפוי שיניים באותה עיירה חסידית? והיא אכן הזמינה
קליניקה שלמה, כל מכשירי הרפואה וכל אביזריה המודרניים ביותר. ואז הם באו לעיירה ובועם חולל סנסציה, וכל אנשי העיירה באו לנסות לרפא את שיניהם אצל הרופאה הצעירה, אבל ברגע שפג החידוש הם אמרו, הבנו, אנחנו מעדיפים לחזור לצדיק החסידי שנותן לנו כל מיני פתקאות וחוטים אדומים, וככה נרפא את השיניים שלו, והקליניקה שלה התמוטטה. לא היה ביקוש לרפואה המודרנית בעיירה החסידית הפרימיטיבית. ואז הם שקלו איפה הם בכל זאת יכולים להשתקע. חשבו, אולי ניסע לארץ ישראל. השנה הייתה שנת 1901. ארץ ישראל ב-1901, אפילו תל אביב עוד לא נוסדה, היו רק ערי הקודש, והייתה קהילה ביפו. אז ברדיצ'בסקי כתב מכתב לנציג ועד חובבי ציון שישב ביפו, קראו לו ברזילאי, יש לנו המכתב הזה, והוא כותב לו, אשתי רופאת שיניים, האם יש סיכוי לרופאת שיניים להיקלט בארץ ישראל ולהתפרנס ממקצועה? ואז אותו ברזילאי ענה לו במשפט בלתי נשכח, יש כבר רופא שיניים אחד בארץ ישראל, אז לא צריך. אז הם חזרו לגרמניה ולא טיפחו יותר את הפנטזיה לחזור לארץ ישראל. אבל אם יש לנו קצת זמן, אני יכול להוסיף עוד נדבך להרצאה ולדבר על סופר נוסף, על י' ד' ברקוביץ' בהקשר הרפואי. אז אני אחזור לפה. אם כן, אני מדלג 15 שנה קדימה, ומ-1889 לשנת 1904, ואני רוצה לדבר על סיפור של הסופר י' ד' ברקוביץ', לא יודע אם השם הזה אומר משהו למישהו, באמת מגדולי הסופרים העבריים, בדור שהיה מלא דמויות מופלאות. ב-1904 פרסם ברקוביץ', שהיה אז בסך הכל בן 18.5, אבל כבר היה סופר מכונן מראשיתו, הוא פרסם סיפור שבמרכזו דמות של רופא, ושמו תלוש. זה סיפור, זה מדבר על רופא. אולי אני פשוט אראה את הפתיחה של הסיפור, זאת הפתיחה של הסיפור, אם אתם יכולים להסתכל. מה קורה לרופא יהודי שחוזר מלימודיו ומנסה להיקלט בעיירת מוצאו? וזה גם זה סיפור, זה גם זאת, הייתי אומר, תופעה די נדירה. זאת אומרת, בדרך כלל רופא יהודי שהצליח ללמוד רפואה באוניברסיטה ברוסיה, לא חזר אל העיירה, מה יש לו לחפש בעיירה? הוא ייסע לברלין, ייסע לוורשה, ייסע לפריז, אבל זה רופא שבגלל כל מיני מניעים נפשיים סבוכים, החליט דווקא לחזור לעיירה, אולי כדי להוכיח משהו לסביבה, משום שהוא בא ממשפחה מאוד ענייה, וצריך לחשוב מה היה צריך צעיר יהודי לעבור כדי להתגבר על כל המכשולים, להשיג תעודת בגרות, להיכנס לאוניברסיטה רוסית עם כל האפליות, הנומרוס קלאוזוס וההתנכלויות לצעירים יהודיים, והוא עשה את כל אלה, וזאת הפתיחה של הסיפור. לאט לאט, אחרי כל מיני ניסיונות וכישלונות, היסוסי לב ועינויי נפש, שהיו מתרגשים בעת הראשונה בקרב חייו החדשים של הדוקטור הצעיר ויניק, כבש לו זה בעיר מולדתו מצב בטוח ושאנן של רופא חרוץ במקצועו ואינטליגנט מובהק, המתקבל בחיבה גלויה בבתי העשירים, מצטרף עליהם בלילות החורף למשתה תה, לפטפוט נאה על ספרות, למשחק קלפים, עוסק עמהם במקצת גם בצורכי ציבור, וכל עצמו אינו אלא בודד לנפשו, פרוש ומרוחק מהם בעולמו הסגור. שימו לב שכל זה היה משפט אחד, זה המשפט הראשון של הסיפור, אבל הוא לא יוצר שום תחושה של עומס או של סיבוך, כי ברקוביץ' היה גם אומן הסגנון. פתיחת הסיפור כבר מספרת לנו את כל מה שקרה לפני כן. חלפו השנים הראשונות אחרי שובו מעיר האוניברסיטה כמנצח. מוכתר בחתר גדולה ונלהב לתפקידו בפינת מולדתו הנידחת, ואימהן פחתו והלכו חום הנעורים, הרצון הסוער להוציא לפועל את גנזי כוחותיו, החשק הכמוץ להצטיין ולעלות למעלה.
שהכל יהיו צופים בו, מפליאים ליבם בכישרונותיו ומספרים בשבח הליכותיו. כל השאיפות האלה הלכו ונמוגו, הלכו והידלדלו, והכל בגלל תסביכי הנחיתות שהוא סוחב איתו מילדותו כבן עניים. וגם בסיפור הזה, כמו בסיפור של ילג, העיר מחולקת לשניים. העיר התחתונה והעיר העליונה. בעיר התחתונה גר הדלת העם, כולל משפחת המוצא של אותו רופא. בעיר העליונה חיה החברה המבוססת, הבורגנית, והוא מנסה להתכחש למשפחתו. בעיר התחתונה עוד חיים האחים שלו, אבל הוא מתעלם מהם, הוא מתבייש בהם, והם מפתחים כלפיו טינה. וכך עוברות השנים, והרופא הזה, כמו כותרת הסיפור, הוא נשאר תלוש, לא משתייך לכאן ולא משתייך לכאן. והתיאור, הסיפור בעצם מתאר מעין תהליך של הידרדרות עד ללא מוצא. כל המעמד החברתי שלו, כל ההישגים שלו המקצועיים לא עומדים לו, משום שהעבר שלו רודף אותו כמו משקולת. הסיפור מתחיל לנוע ולהתפתח כאשר יום אחד מזעיקים אותו אל מיטתו של אחיו החולה. מסתבר שאחיו חלה במחלת ריאות קשה, והמשפחה בהתחלה התביישה לקרוא לו, אבל מרגע שהם קוראים לו, הוא בא, הוא נכנס למשכן העוני המסואב של אחיו, ואז מתחוללת בו מטמורפוזה. זה מאוד דומה לסיפור של ילג. אפשר אפילו לחשוב שברקוביץ' הושפע מהסיפור הזה של ילג. המהפך שחל ברופא מהתנקרות להזדהות, כאשר הוא נקרא אל מיטת קרובו החולה. והסיפור כולו מתאר את המאבק שלו על חייו של האח, מאבק שמסתיים בכישלון. ואני רוצה לעבור לפסקה האחרונה של הסיפור, שמתארת את הלוויה של אותו אח אומלל שגבה במחלתו. ויניק הולך אחרי מיטתו של המת, וכך הסיפור מסתיים. הוא הולך וצופים בו אנשי החברה הגבוהה של העיר, שגם ככה מרחמים עליו שהוא נאלץ להתפלש במשכנות העוני של אחיו. ונקרא את הפסקה. כשעברה הלוויה הענייה לפני בית ברגר במרכז העיר, ראה ויניק את הזקן ואת ביתו עומדים שניהם על מרפסת ביתם בקומה העליונה ומסתכלים בו. הזקן נד לו בראשו בגלוי כמשתתף במצבו, שאנוסו למלא חובה בלתי נעימה זו, לעשות חסד עם החיים ועם המתים העניים. והבת הביטה בו בעיניים טובות, קרובות, מלאות עצב ורחמים. נצנץ לו לויניק סנטרה העדין של העלמה הנאה, עם כל חינה רב, ולבבו נפעם מאוד, כאילו נגלה לפניו מפלט להרגיע את נפשו אחרי הסיוט הקשה שעבר עליו זה עתה. וכשנתעלמה מעיניו, השפיל הדוקטור את ראשו, ונגרר אחר המיטה מתוך מחשבת יגון כי לעולם יהיה תלוי ועומד בין שתי רשויות אלה, מבלי דעת לאיזו מהן הוא שייך יותר, באיזו מהן יבקש את דרכו הנסתרה בחיים. אם כן, הפסקה אחת לפני כן מתואר הבכי המר שמתפרץ אצל ויניק, קצת כמו הבכי של אותו דוקטור פיילחנטל ליד מיטת רבו, אם כי מתוך הדמיון מתבלט דווקא שוני. ילג מסיים את הסיפור שלו בנימה חיובית והרמונית. הוא אומר, פיילחנטל בא לרפוא את החולה ולא ריפאה הוא, והוא בעצמו נרפא ממשובתו, גם זו לטובה. אבל הגיבור של ברקוביץ' יודע שלעולם הוא לא ימצא מזור לזהותו החצויה, ותמיד יישאר תלוש בין שני העולמות. כן, אפשר להגיד שההבדל הזה בין שני הסיפורים, שבסך הכל 15 שנה מפרידות ביניהם, אבל עולם ספרותי שלם מפריד ביניהם, בהבדל הזה מתגלם עיקר הפער בין האופטימיות המשכילית הבסיסית של המאה ה-19, הספרות העברית, לבין המורכבות הספקנית של הספרות העברית המודרנית. משום שבספרות העברית המודרנית, ואפשר להביא דוגמאות, גם הרופאים שמתהלכים בה
אינם מסוגלים באמת לרפא לא את זולתם ובעיקר לא את עצמה. זה הזנב של ההרצאה המקורית. אם את רוצה אפשר להמשיך לדבר. נשאר לנו עוד קצת זמן. א', מישהו רוצה לשאול את פרופסור הולצמן, זו הזדמנות כמעט בלתי חוזרת עד השנה הבאה, עד הקורס הבא. יש מישהו שהוא מוכן או רוצה או מעניין אותו משהו, או שאתם המומים כי חשבתם שיוד למד גורדון וברקוביץ' זה שמות של רחובות? זה גם יכול להיות. באמת שמות של רחובות, כן. אני תמיד אומר לתלמידים שלי, כשאני מזכיר איזשהו סופר, אני מיד מזכיר את שמו של הרחוב בתל אביב, שקרוי על שם הסופר. ולמה תל אביב מלאה שמות של סופרים עבריים? משום שתל אביב היא איזה מין השתקפות של תולדות הציונות. אפשר להראות איך מדיניות קביעת שמות הרחובות קשורה קשר ישיר לכל מיני מאזני כוח ציונים. למה למשל ילג קיבל רחוב די שולי בתל אביב? כי הוא לא היה ציוני מספיק. כל הגרעין הראשוני של רחובות תל אביב בנוי על איקונות ציוניות. אחד העם, הברון רוטשילד, לילינבלום ואחרים. לגבי ויני כזה שהזכרת אותו, הוא באמת תלוש, כי הרופאים בתקופה ההיא, המעטה מעט, הם רובם באו, הם בני עניים, הם באו מהעיירה עלובה, מדלות ועוני, ופתאום הם נחשבו שעלו למרומים. אז יש פה תיאור של ויני כאלה, הזה, הוא בהתחלה מאוד נלהב להיות רופא ונלהב מהכבוד ומההדר ומההתנשאות הזו, אבל אחר כך איכשהו, אולי אני חושבת בגלל מה שאמרת, הרגש הנחיתות שלו במקור שממנו הוא בא, הוא החליט להוריד פרופיל בסלנג, ובהתחלה מפני עניות זו שבתוכה גדל למד להכיר את העולם, אבל אחר כך הוא בהתחלה שאף כאילו ניתק כבר את כל החוטים שקשרו אותו בהם ובהמונם, בהמוני העם, דלת העם. והוא החל להתנהג אליהם כנדבן זר טוב ומיטיב, המביא להם את טובו מעולם אחר, שאינו שלהם. אפילו הלשון היהודית בפיו נשמעת מתוך התאמה מיוחדת, זרה במקצת, כאילו נשתכחה ממנו. שם בעולמו האחר מחמת מיעוט ערכה. אבל אפילו הילדים יודעים מפי השמועות שזה הדוקטור הנוסע במרכבה שלו בשבת בראש כל חוצות, אינו אלא אחד משלהם, שבימי ילדותו היה רץ יחף לתלמוד תורה, ומפני חריצותו גם בלימודים וגם בתעלולי הנערים קראו לו לייבל מזיק, או לייבל מזיק. עד היום הם מאססים ברפואותיו שהוא כותב להם, ומגמגמים בלשונם כשהם צריכים לדבר אליו בלשון אתם, הרי בשפות הזרות כמו גרמנית או פולנית או רוסית, לאדם שמכבדים או לאדם זר, אומרים בשפת אתם, לא כמו בישראלית שאנחנו אומרים אתה, לפרופסור הולצמן אתה, ולך אתה, ולי את. אז הוא אומר, היו חייבים לקרוא לו בלשון רבים, או לומר לו מר דוקטור, לאותו לייבל מזיק שמתרוצץ יחף ברחובות העיירה הדי מזוהמים. לעולם יהיה תלוי ועומד בין שתי רשויות אלה מבלי דעת, לאיזה מהן הוא שייך יותר, באיזה מהן יבקש את דרכו הנסתרה בחיים. זה הרגש הנחיתות שלו, והוא לעולם יישאר תלוש, וגם אומרים אין אבי בעירו, מה זה, הוא נעשה פתאום פרופסור, אומרים, אני זוכר אותו מתרוצץ בגן הילדים, וזבו וחותמו זב וכולי, מצחיק. זה מזכיר לי באסוציאציה, אתם יודעים מי המשורר העברי הבולט ביותר שהיה גם רופא? שאול טשרניחובסקי, וגורלו לא שפר עליו כרופא, בגלל שהוא היה משורר כל כך גדול.
מדוע? משום שהוא למד רפואה במקומות הנחשבים ביותר, בהיידלברג, בלוזן, הייתה לו, היה לו ניסיון עשיר כרופא ברוסיה, אבל כשהוא עלה לארץ וחיפש עבודה כרופא, הוא לא מצא. מדוע? כי אמרו, אם אתה משורר כל כך טוב, אתה בטח לא רופא כל כך טוב. לא יכול להיות גם זה וגם זה. בסוף איך הוא התפרנס? הוא היה הרופא של בתי הספר בתל אביב, הוא עושה לה... ואימא שלי למדה בבית ספר, בבית ספר שצ'רניחובסקי היה רופא. כן, כן. רופא בית הספר. כן, יש עוד ילדים שהיום הם בני 90 פלוס, שעוד זוכרים שצ'רניחובסקי היה ממשמש להם את האשכים כדי לבדוק שהכל תקין, והם מתגאים בזה. כן, אבל זה עידו בסוק כותב. ואני לא בטוחה שזה באמת נכון, או שהוא רוצה להשמיץ אותו, אני פשוט לא בטוחה בתיאור הזה. אולי זה באמת היה רפואה, ואולי זה היה כדי להשמיץ. אני שמעתי מפי אנשים שזוכרים את זה כחוויה ממשית. אני זוכרת סיפור של צ'רניחובסקי מפי עמוס עוז שהיה פה, וסיפר לנו שהיה ילד קטן, כן. והוא נפצע. נדמה לי בלשון, הוא נשך את הלשון, את השפתיים, ושאול צ'רניחובסקי עם שפמו הרך והריח מיוחד שלו, הושיב אותו על ברכיו ואמר לנו מה יש לנו בשפת הרבים וניחם אותו. זה סיפור יוצא דופן מרגש של עמוס עוז, נדמה לי בסיפור על אהבה בחושך. כן, אבל אני מפקפק בזה, אתם יודעים למה? כי כשצ'רניחובסקי מת, עמוס עוז היה בן 4. אז נכון. נו, אז יכול להיות? יש זיכרון מגיל 4 כזה, אני לא יודע. כן, אני זוכרת דברים של 4. אתם מכירים שאנחנו מתבגרים, אנחנו לא זוכרים מה אכלנו אתמול, אבל אני זוכרת אירועים של בני 4 ו-5, כן? אבל בכל אופן הוא הכניס את זה עוד הרבה קודם לספר שלו מיכאל שלי, ששם הגיבורה היא מספרת, חנה גונן, מספרת איך צ'רניחובסקי בא לחנות מכשירי החשמל של אבא שלה בירושלים, ואבא שלה כולו נרעש מן הכבוד, וסיפר לה, זה גדול המשוררים. נכון. אוקיי, אז אני מודה לפרופסור אבנר הולצמן, לחגית בן אליעזר, ולכם להתראות.